אוקיי, אז מתחילים, אנשים יתחברו תוך כדי. שלום לכולם, שלום לכולם, תודה שבאתם והצטרפתם לקורס שמתחיל היום, לסדרת המפגשים של תוכנית 16 המעלות, כחלק ממיזם אביב קיץ של השראה 2025, שמתקיים בין מאי ליולי, אז גם ביוני, שבפתח ייפתחו כמה וכמה קורסים, וגם ביולי. אנחנו מקווים שהלימודים האלה מאפשרים לכם לקבל ידע, כלים, מיומנויות, מקום להיות בו יחד, נקודות מבט, לטפח איכויות חשובות כל כך בתקופה הזו, ובכלל של חמלה, נוכחות, מודעות, הקשבה. עד כה נפתחו בערך מחצית הקורסים של המיזם, ואנחנו ממשיכים, כמה בחודש הזה, כמה בחודש הבא. אני רוצה לומר תודה למי שהצטרפו גם להקלטות, זה מאפשר לנו לקיים את המיזם הזה, העודפים עוברים למלגות לימודים, שאנחנו מתבקשים עקב המצב וגם נותנים במספרים גבוהים, אז ההקלטות, תודה למי שהצטרף, זה גם מאפשר לחזור על שיעורים, להשלים שיעורים, ועוזר לנו. אז המפגשים מוקלטים, מפאת האופי של המפגשים, שיש הרבה משתתפים, האפשרות להשתתף, לדבר עם המצלמות או להתכתב בצ'אט ייפתח בדרך כלל בחלק האחרון של המפגשים. אז סליחה מראש, ולמי שזה כבר לא הקורס הראשון פה במיזם, אז נצטער על החזרה. אז אנחנו משיקים היום את סדרת המפגשים של התוכנית הבינלאומית 16 המעלות. למפגשים יש פאנל מיוחד ומרתק. לא יודע אם קראתם והתעמקתם, אבל אלו באמת אנשים מיוחדים ומובילים בתחומם. הסדרה בנויה ממפגשי שיח עם פאנל מומחים בהנחיית ניב אגם, חבר אישי יקר וחבר לדרך. בנימה אישית אני מקבל הרבה השראה מניב, שיוזם ומניע בהרבה נחישות והתמדה המון יוזמות למען הציבור כבר הרבה שנים, וביניהם תוכנית 16 המעלות. התוכנית הובאה לישראל על ידי עמותת בית חולמים בנובמבר 2020. מאז למעלה מ-1,500 אנשים עברו את הסדנאות. התוכנית מוכרת במערכת גפן של משרד החינוך, ונלמדת בלמעלה מ-20 בתי ספר עם תלמידים, צוותי הוראה והורים, והוכנסה גם למרכז הממשלתי לבריאות הנפש בבאר שבע, ועוד היד נטויה. אחרי סדרת המפגשים הזו התפתחו מספר סדנאות של התוכנית בתל אביב, יפו, נתניה, בזום ובדרום. אז תכף ניב ירחיב עוד קצת. לפני שאני מעביר לך, אני גם אספר פורמלית עליך, פסיכולוג קליני, מדריך ופעיל חברתי, מייסד ויו"ר עמותת בית חולמים, מטפל ומדריך בקליניקה פרטית בתל אביב. למרות שהוא גר ועובד בתל אביב, הוא גם הפסיכולוג האחראי של מחלקת טיפול יום במרכז לבריאות הנפש בבאר שבע, שהיא מחלקה שמתמחה בטראומה, מנחה בכיר של תוכנית 16 המעלות, ומזה עשור מנחה קבוצת מדיטציה שבועית בתל אביב, שמתאמנת ברוח התוכנית. אז ניב, אני מעביר אליך, תודה שבאת. תודה רבה לך, רני, על כל היוזמה המדהימה הזאת. תודה רבה גם לכולכם שאתם כאן. ונפתח, אנחנו מתרגשים מההתרחשות הזו, ונזכיר כבר בפתיחה שלה את זה שאנחנו 600 ימים מה-7 באוקטובר, עם כל המשמעויות של זה, אז אנחנו מחזיקים גם את זה. אז אני רוצה בתור התחלה, לפני שנספר לכם קצת על התוכנית ונצא לדרך, אני רוצה להציג את השותפות שלי לדרך. יש לי באמת, זכינו, אז אני רוצה להציג את גילת סיימון. גילת היא מנהלת אגף חינוך על יסודי בעיריית נתניה. היא בעצם החלוצה שהכניסה את תוכנית 16 המעלות ככה למערכת החינוך בישראל. היא גם מנחה מוסמכת, בחירה של התוכנית, שעברה ככה את כל ההכשרות ומכשירה היום כבר מנחות ומנחים של התוכנית. ועוד הזדמנות להגיד תודה רבה גילת על הכל. ודליה לין, דליה היא מנהלת מנהל חינוך בעיריית תל אביב יפו. גם דליה כבר מפה לשם, אנחנו כבר חודשים הולכים בדרך ביחד.
דליה, יש לי ממש עכשיו גם כן ככה את הכשרת מנחות של התוכנית, ובאמת זכות גדולה שאפשר לעשות את כל מה שאנחנו עושות ועושים ביחד. ואולי באמת מילה, אפרופו היום ה-600, מילה אישית כזו, לפחות עבורי זה באמת באמת מעורר תקווה לדעת שנשים כמוכם בחירות כל כך, מתעסקות ונמצאות במקומות שבהם אתן נמצאות, אז תודה רבה על כל מה שאתן עושות בכלל, לא רק בהקשר הזה. את החלק הראשון של התוכנית אנחנו בקרוב מאוד תשמעו אותם בעריכות, אנחנו נדבר ונפתח ונשוחח כך אחד עם השנייה, אבל אולי בתור התחלה, עבור מי שלא מכירות ולא שמעו על התוכנית, אני אציג לכם כמה שקופיות ואספר בעצם על התוכנית ונמשיך משם. אז שניונת. בסדר, רואים? רואים. יופי, תודה. אז כמו שאתן רואות ורואים בכותרת, 16 המעלות היא תוכנית בינלאומית לפיתוח חוסן רגשי וחברתי ולטיפוח של ערכים אוניברסליים וחיים בעלי משמעות. אנחנו ננסה לתת משמעות לכל המילים האלה, כי באמת כל אחת ואחת מהן נבחרו בקפידה. אז מה זה התוכנית? מה זה 16 המעלות? קצת על מאיפה היא הגיעה. 16 המעלות היא בעצם תוכנית שמבוססת על טקסט שנכתב על ידי מלך במאה השביעית, מלך שרצה להשכין שלום בממלכה שלו, ולייצר איזשהו קוד אתי שהאזרחיות והאזרחים יוכלו לפעול על פיו. זאת אומרת, אנחנו צועדים פה בשבילים שהם כבר מאות רבות של שנים צעדו לפנינו, ובאמת לפני קצת למעלה מ-40 שנה לקחו את הטקסט הזה והפכו אותו לטקסט עכשווי, שנקרא 16 Guidelines, אנחנו תרגמנו אותו ל-16 המעלות, ובאמת התוכנית שואבת השראה היום משני מקורות סמכות, נקרא לזה ככה, גם מכל מיני מסורות עתיקות, אפרופו המאה השביעית, אבל גם מהמדע המודרני, ובמיוחד לענייננו מהתחום של בריאות הנפש ושל מדעי המוח. בסדנאות שאנחנו מקיימים, כל הדברים האלה כמובן, אנחנו נכנסים אליהם לעומק ומפרטים ומשתמשים בהם גם כפרקטיקות. הארגון שבעצם הבינלאומי שפיתח את התוכנית הזו, שקיים בעצם מאז 2005 בלמעלה מ-25 מדינות, נקרא Foundation for Developing Compassion and Wisdom. ולכן השקופית ככה של החמלה והחוכמה, למי שאולי גם, יש פה גם קהל שכן הגיע ממרכז גוף נפש ברמת השרון, אז אני מניח שזה מילים שכבר שמעתם, ובאמת מדמים את הדרך הזו כמו שתי כנפיים, שבעצם רק עם כנף אחת אנחנו נתקשה להתקדם בדרך. החמלה, אני חושב שזה מאוד מאוד ברור למה היא נדרשת תמיד, ובטח בימים הכל כך קשים שעוברים על החברה שלנו ובעולם בכלל, אבל לפי התפיסה וההשקפה של התוכנית הזו, באמת הכנף של החמלה היא לא מספיקה, ובלי החוכמה יהיה לנו קשה מאוד להתקדם בדרך. זה כמובן נכון מאוד גם להפך, בסדר? החוכמה, אם היא תיעדר את החמלה, לא נגיע רחוק. אז עוד כמה הנחות יסוד שחשוב לנו ככה להניח לפני שנספר לכם עוד. 3 השקפות בסיסיות, אינטואיטיביות במידה רבה, אבל שחשוב לומר. לפי ההשקפה של התוכנית הזו, לכולנו, לכל מי שכאן ללא יוצא מן הכלל, יש את היכולת הזו לפתח את היכולות של החמלה והחוכמה למקסימום. זה פוטנציאל שיש בנו בעצם מלידתנו. ובאמת, ההנחה היא שהיכולות האלה הן יכולות להתפתח מרגע שבאנו לעולם ועד יום מותנו. זאת אומרת, וגם לזה נתייחס, אנחנו הולכים לעסוק היום קצת בחינוך או קצת הרבה, זה כמובן נכון בגילאים צעירים, כשהתודעות שלנו עדיין ככה צעירות וגמישות, אבל ההנחה היא שאפשר
ואנחנו כמובן חושבים שגם כדאי לטפח ולעבוד על המעלות האלה תמיד, עד יום מותנו. ומן הסתם ההנחה שלנו גם היא שאם נפתח את המעלות האלה, אם נטפח את האיכויות האלה בתוכנו, העולם שלנו כנראה ישלב יותר, מאושר יותר, בין אם לנו כיחידים, כפרטים, בין אם במשפחות, בקהילות שלנו ובחברה כולה. השלד של התוכנית, מקווה שרואים, התוכנית בעצם בנויה על איזשהו בסיס של מה שאנחנו מכנים 4 נושאי החוכמה, ה-4 wisdom themes, שכמו שאתם רואות, אגב, זה לא טעות פה בזה, זה פונט של עברית רב מגדרית, אנחנו מקפידות ומקפידים ככל שאנחנו יכולים. אז באמת 4 תמות של איך אנחנו חושבים, איך אנחנו פועלות, איך אנחנו מתייחסות לזולת, ואיך אנחנו מוצאים משמעות. אלה בעצם 4 תמות שבתוכם יושבות גם כל המעלות. אני כבר אעביר את השקופית הבאה, ורגע לפני שאני מעביר אליה, אני רק רוצה להזמין אתכם לראות באופן אינטואיטיבי, כשאתם תראו את השקופית על המסך, מה מתעורר, בסדר? אז כמה מילים. כמו שאתם רואות, כאמור, יש בעצם 16 מעלות, מכאן השם של התוכנית, שמחולקות ל4 התמות שהזכרתי קודם, ואז כאן אולי כמה מילים ככה על המבנה של הקורס הזה, שהיום זה המפגש הראשון שלו מבין 4. בעצם מה שאנחנו בחרנו לעשות זה שבכל מפגש אנחנו הולכים להתמקד באחת מהתמות. המפגש הקרוב יעסוק בדרך שבה אנחנו חושבות וחושבים, קצת עם המעלות שלה, שאתם יכולות לראות על המסך. במפגש הבא, שיהיה בעצם, והיום אנחנו כאמור מתעסקים בחינוך, במפגש הבא זה יהיה 16 המעלות בעסקים עם התמה של איך אנחנו פועלים, במפגש האחריו זה יהיה מפגש שיעסוק ב-16 המעלות ברפואה עם איך אנחנו מתייחסים לזולת, והמפגש האחרון יעסוק בתמה של איך אנחנו מוצאות ומוצאים משמעות, שיעסוק בבריאות הנפש ובקהילה. צריך לומר, אין שום היררכיה בין 4 תמות וגם לא בין המעלות עצמן, בכל זאת 2 מעלות שאנחנו ככה מסמנים אותן תמיד, זה הראשונה והאחרונה. ענווה היא הראשונה שבמעלות, ראשונה בין שווים נקרא לכך, פשוט כי בלעדיה אנחנו לא נוכל ללמוד דבר, ואומץ שנדרש בימים האלה, אולי יותר מתמיד, נגיע לזה ככה במפגש האחרון. מילה לעכשיו, אנחנו בכוונה לא פירטנו כרגע את הכלים, אבל התוכנית היא מאוד מאוד מעשית, זה משהו שנורא חשוב לנו לומר, יש לה סדרה של כל מיני כלים, היום בפורמט הזה, שיש פה כמעט 190 אנשים, אז אנחנו לא יכולים ממש לתרגל את כל הכלים, שחלקם נעשים בזוגות ובקבוצות קטנות של 3 ו4 אנשים, אנחנו כן ננסה לתת לכם איזושהי טעימה, וכן גם להזכיר לפחות חלק מהכלים באיזושהי רמה, אבל כמובן את היתר אפשר יהיה לפגוש בסדנאות של התוכנית. עד כאן אני חושב בהקדמה הקצרה שלי, ובעצם כאמור המפגש הזה הוא מפגש שעוסק גם בתמה של איך אנחנו חושבות וחושבים, וגם בזווית של התמה הזו בחינוך. אז נגיד אולי לעכשיו, לתוכנית יש ספר שלם שתרגמנו אותו לעברית ולערבית, ומה שאנחנו נעשה בכמה דקות הקרובות, אנחנו לקחנו מתוך התמה של איך אנחנו חושבים כמה משפטי מפתח שנרצה ככה לשים עליהם איזשהו זרקור ואיתו לצאת לדרך. אז המשפט הראשון הוא פשוט שהמחשבות שלנו, ואני מזכיר לכם גם את ההשקפות שהתייחסנו להן קודם, ההנחה של התוכנית ומי שפיתחו אותה, שהמחשבות שלנו מעצבות את החיים שלנו ממש מימי ילדותנו המוקדמים ועד יום מותנו. אנחנו ודאי מכירים את זה, שאנחנו כל הזמן במחשבות, בסדר? כל זמן שאנחנו ערים, אנחנו חושבים כל מיני מחשבות, וברגע שנתחיל להתבונן עליהם, האופן שבו נכוון אולי את המחשבות ואת הדפוסים המחשבתיים שלנו ואת ההרגלים שלנו, זה גם האופן שבו בסופו של דבר אנחנו נחווה את החוויה של החיים שלנו. ולכן
זה ממש איזה צעד ראשון ותשתיתי בשביל לראות איך אנחנו מתקדמות ומתקדמים בדרך. אז עד כאן ההקדמה הקצרה שלי. עכשיו נשמע קצת את דליה וגלעד שימשיכו עם עוד כמה הנחות. אז דליה, אלייך. ערב טוב לכולם. קודם כל זכות גדולה עבורי להיות כאן. תודה לניב, תודה לגלעד, תודה לכל מי שנמצא איתנו, נשות, אנשי חינוך וכל מי שחושב שחינוך זה חשוב. אז ערב טוב. אז באמת יש פה עוד שני משפטים שככה אני רוצה לשים עליהם איזה ספוטלייט כזה קטן, אז אני אקריא אותם קודם. האינסטינקט הטבעי שלנו הוא לחוות את העולם כמשהו שנמצא שם בחוץ. ההתמקדות הזו בנסיבות החיצוניות הופכת אותנו פגיעות לנסיבות משתנות שלעולם אינן בשליטתנו. אם נעצור רגע כדי להרהר, נוכל לזהות שמאחורי כל רגש מסתתרת מחשבה. אז בעצם שני המשפטים האלה מזמינים אותנו להפנות את נקודת המבט פנימה. להתחיל לקחת אחריות על החיים שלנו. כי מה שאנחנו רואות ורואים בחוץ נצבע בדרך כלל במחשבות שלנו, או דרך המחשבות שלנו, בדרך שבה אנחנו מרגישים. ואני רוצה ככה להתמקד באיזשהו סיפורון קצר. אם אני, אפילו דימוי אני קוראת לזה, אם אני קונה בית חדש, הנה באמת היום נמצאת בשיפוץ גדול, אבל אם אני ככה נכנסת לבית חדש או מתחדש, ואני מאוד מתרגשת מהרכישה שלי, ואני ככה מתקדמת לכיוון החלון של הבית, החלון הקדמי, ומסיתה את האבילון, ומתבוננת לראשונה מהחלון אל עבר הרחוב. ואני אומרת לעצמי, רגע, מדוע הבית של השכן כל כך מלוכלך? מה הסיפור? וגם הגינה שלו מלוכלכת. ואני מסתכלת על הרחוב, אני רואה שגם הרכב שלו שנמצא לצד הבית מלוכלך. ואז השכן יוצא החוצה, ואני אומרת, מה קורה? גם הוא לא כל כך אסתטי. ואני בעצם לא מבינה שבעצם החלון שלי מלוכלך. וזה ככה תמיד נותן לי לחשוב שכך גם המחשבות שלנו, התודעה שלנו. אנחנו רואים את העולם דרך חוויות, המחשבות, כל מה שצברנו בחיים שלנו, שגם מעוררים בנו הרבה מאוד רגשות, לפעמים גם רגשות לא כל כך טובים, ולעיתים זה גורם לנו להאשים אנשים בסביבה שלנו, עצמים בסביבה שלנו, כל דבר שנמצא בסביבתנו, ופחות לקחת אחריות ולהבין שהכל נמצא בפנים. אז אם אני מדברת על לקחת אחריות על החיים שלנו, זה להכיר את הדרך שבה אני חושבת. להבין מאיפה זה מגיע, ובעיקר לזכור בתשומת לב שהכל נמצא אצלי בפנים. כך לפחות אני רואה את שני המשפטים האלה. אלייך גילת. תודה, ערב טוב לכולם. מרגש מאוד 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 להיות פה. אני מקווה שנצליח על עצמי, אני מאחלת לעצמי שנצליח לומר כמה דברי טעם שבאמת יהיו משמעותיים ביום ה-600 ובכלל. אני אקריא את המשפט הראשון. כשהמחשבות שליליות מוגזמות או לא נכונות, התודעה שלנו עלולה ליצור ספירלה של סבל ואי שביעות רצון כלפי מטה. תן איזו דוגמה לספירלה כזאת, מחשבה רודפת מחשבה. נגיד סיטואציה כזאת שנערה יושבת, לא יודעת, בהפסקה בחצר, והיא רואה שתי נערות אחרות מהכיתה שלה, הן יושבות ביחד, הראשים שלהן רכונים זו לזו, והן לוחשות, והן גם מצחקקות, והן עוד פעם מתלחשות, ואני ככה תוהה מה עובר לה בראש, כי היא יכולה, היא עלולה לחשוב, הנה, הן מדברות עליי. כן, אני רואה אותן, הן צוחקות. הן לא סתם צוחקות, הן צוחקות עליי, לועגות לי, לא רוצות להיות חברות שלי. אני חייבת להתעלם מהן, אני חייבת לעשות משהו אחר, אני חייבת להראות להם מה זה, אני לא אדבר איתם יותר.
וכך עוד ועוד ועוד מחשבות שליליות, מוגזמות, לא נכונות, מסתובבות לה בראש, ובעצם זה גורם איזשהן תחושות קשות של סבל, של בדידות, של ניכור, ביקורתיות. עכשיו, היא בעצם, כשהמחשבות שליליות והן רצות ככה, אז הנערה הזאת היא לא עוצרת לרגע לחשוב שאולי זאת רק פרשנות. אולי זאת רק הפרשנות שלה ולאו דווקא עובדות. אולי נערה אחת סיפרה לנערה אחרת על אחיה הגדול שהוא עומד להזמין איזה חברה לבילוי, אולי בכלל הן צוחקות כי סבתא של אחת מהן התעקשה להיות איתה בטיקטוק. אז בעצם כמה פעמים זה קורה, לי זה קורה המון, כן? כמה פעמים זה קורה לנו שאנחנו רואים משהו ואנחנו מחליפים את העובדות בפרשנות, ובעצם אנחנו קצת שבויים במחשבות שלנו. אנחנו טועים, מאמינים למחשבות שלנו כאילו שזאת האמת, כאילו שזאת המציאות, בעוד שלמעשה מחשבות הן רק הצעות. אז ניב, אם אתה יכול, יופי, תודה רבה. אז שם, במחשבות, תמונה גם הזדמנות. כמו שספורטאים מאמנים את גופם, כך אנו יכולות לאמן ולהתמיר את תודעתנו, ובכך לשנות את דפוסינו הרגילים, ולחקור דרכים חדשות לחיות. אז בעצם אני אומרת שאם הכל פרשנות, ואם המחשבות שלנו הן רק הצעה, אז למה אני חייבת להיצמד למחשבות השליליות שלי, שבאמת יש לי מהם בלי עין הרע, אבל לא חייבת להיות שם. אני יכולה לבחור, אני יכולה להיות מודעת לזה, שזה רק מחשבות, שאני יכולה לבחור סוג אחר של פרשנות, ואני יכולה לבחור פרשנות שאני קוראת לה פרשנות מיטיבה, שהיא תיטיב איתי, ואם היא תיטיב איתי, מן הסתם תיטיב עם אנשים אחרים. אז אני לא יודעת אם יש לנו זמן ממש לדוגמה, אני אנסה לקצר אותה, אבל אני אספר שממש לא מזמן הגיעו אליי למשרד אבא ובן, כועסים מאוד מאוד, צעקות, אני פשוט יצאתי למסדרון, אפילו לא הבנתי שהם מחפשים אותי, ואז הם התחילו לצעוק עליי, כמה שאני לא בסדר, והם האשימו אותי בזה שהבן שלהם, בזה שאת הנער, הוא צריך לעבור בית ספר, היו בעיות בבית ספר שלו, והכל בצעקות נוראיות, ובדיבור כל כך לא מנומס וגס, ואני ראיתי את עצמי נסחפת לתוך הסיטואציה הזאת, ומתחילה להגיד לעצמי, כמה זה לא פייר, איך הם צועקים עליי, זה בכלל לא מגיע לי, למה הם כל כך צורכים, ולמה כל ההתנהגות הזאת, ומסביב מיליון איש מגיעים לשמוע את ההמולה וכל זה, ופתאום, באמת תודה לאל על תרגול, הצלחתי לעצור רגע, לנשום, להגיד לעצמי, אפשר להסתכל על זה גם אחרת, אני לא חייבת להסתכל על זה ככה, שמה רגע את האגו בצד. ואני אומרת, האנשים האלה, הנער ואבא שלו, בסך הכל במצוקה, הם בסך הכל הכעס אולי מסתיר איזה פחד, איזה חרטה, איזה בהלה, שמה יקרה עכשיו? מה, אני לא אלך יותר אף פעם לבית ספר? ואז מהמקום הזה, שפתאום הצלחתי לראות את הדברים אחרת, אז הסתכלתי עליהם ממש בעיניים, ואמרתי להם, אז אולי בעצם אתם צועקים כי אתם במצוקה, אתם רוצים אולי שאני אעזור לכם, אולי אתם רוצים שנחשוב רגע ביחד על בית ספר אחר, על מסגרת אחרת, על מה אתם מתחייבים, ואז האבא אמר לי, כן, סוף סוף הבנת. אז שמחתי שסוף סוף הבנתי, והזמנתי אותם אליי לחדר, ומשם כבר הייתה שיחה אחרת, ומשם גם התפתחות שאני מקווה שהיא מיטיבה. תודה רבה לכם, לשתיכן. אני מקווה שנתנו איזה טעימה ואיזה כיוון שנותן ככה איזו המחשה, זה שזה בעצם תמה שעוסקת הרבה בסובייקטיביות ובפרשנות. אז לפני שגם ככה ניגע קצת במעלות עצמן של 4 המעלות של התמה הספציפית הזו,
רצינו להראות לכם איזשהו סרטון, שנגיד עליו כמה מילים אחר כך. אז רן, אם תוכל להעלות אותו עכשיו, אני אוריד את השיתוף. כן, דקה. זה סרטון שנדמה לי שאנחנו כולנו יכולים למצוא את עצמנו בו בהזדמנות כזו או אחרת, בין אם זה בסיטואציה שהיא דומה לזו, בסיטואציות אחרות, אבל אני חושב זה אחד הסרטונים היחידים, אני חייבת להגיד שלמרות שאני מכירה אותו, כל פעם שאני רואה אותו אני נהנית ממנו, אז אני מקווה שגם אתם, יש כאן הרבה אנשים שמכירים, אפשר להסתכל בזה עוד פעם. מוכן. יאללה, תודה. שומעים? שומעים? לא. לא. רגע מסדר. מסתדר, אם לא אז אנחנו נמשיך. אני רק תגיד, נוכל לראות אותו בסדנה. אם זה לא יסתדר כאן, נמצא דרכים אחרות.
דן, אפשר לעצור. אוקיי. בסדנה כנראה שבשלב הזה היינו בכל זאת פותחים ומנסים גם קצת לשמוע, לראות איך אתם מכירים ומכירות את זה מהחיים שלכם, כי אנחנו מניחים שמכירים את זה בגרסאות כאלה ואחרות, זה באמת באמת קורה לכולנו וזה מאוד מאוד מהחיים. במרחב הזה זה מן הסתם לא מתאפשר, אבל כאמור, אנחנו מקווים שבהמשך. אז עוד רגע לפני שככה נפתח לפאנל ולשיח שלנו, של שלושתנו, ונשאיר כמובן, כמו שרן אמר, גם מקום בסוף לשאלות ותשובות שלכם, אנחנו כן רוצים לגעת קצת באיזה טעימה כזו בארבע מעלות. כאמור, בכל אחת מהתמות יש 16 מעלות ובכל אחת יש 4, אז אנחנו רוצים רגע לגעת בארבע מעלות של התמה הנוכחית. אז אני רגע משתף שוב. בסדר? אז ארבע מעלות, בתמה של איך אנחנו חושבים, הם ענווה, סבלנות, שביעות רצון וחדווה. ופה אולי נאמר, שוב, אחד מהדברים לתוכנית, יש בעצם ספר שמפרט את הדברים, כי בסוף אלה מילים, מה שמופיע ככה על השקופית, ואנחנו כל פעם מרחיבים עוד קצת, גם במילולית וגם כמובן בכל מיני תרגולים, אבל בשביל לתת לזה עוד קצת יותר תחושה, נעבור רגע אולי על הזרקור שיש ככה לכל אחת מהמעלות האלה, ואולי נגיד על 2 מהם איזה כמה מילים. אז ענווה, לפי התוכנית של 16 המעלות, זה כמובן תרגומים, ויש גם דברים שבתוך התרגום יש הרבה מאוד משמעויות, אבל ענווה, שוב, סליחה, יש פה איזו טעות ככה עם הפונט הרב מגדרי במילה האחרונה, אבל זה להיות מוכן או מוכנה ומסוגלת ללמוד מאחרות ומאחרים. זה הזרקור שאנחנו ככה שמים עליו, כי שוב, אם אנחנו מלאים בעצמנו, אז פשוט לא נוכל ללמוד כלום. סבלנות זאת מעלה שמדברת על האפשרות לטפח רוגע ושלווה, ואולי נדגיש בכל מצב, אפילו ביום ה-600. שביעות רצון זו מעלה שמתייחסת לאפשרות ליהנות ממי שאנחנו וממה שיש לנו. וחדווה, שזה שוב, זה תרגום, זה לא תמיד אינטואיטיבי, באיזה תבדקו רגע לפני שאני אגיד ככה הרי את השקופית, הדגש שאנחנו נותנים פה זה בעצם לשמוח במזלם הטוב של אחרות ואחרים, בסדר? או לפרגן במילים אחרות. אז ניב, כאן אני יכולה אולי לשתף, מתוך 4 המעלות, דווקא בסיפור של ענווה. כלומר, איפה אני פגשתי את המושג הזה בחיים שלי, דווקא בהיבט המקצועי. אז כשהייתי רכזת שכבה, לפני הרבה מאוד שנים, אני זוכרת תלמיד שהתעקש, זה קורה לנו הרבה, שתלמידים מתעקשים, רוצים מאוד 5 יחידות מתמטיקה, או ללמוד פיזיקה, או ככה מתעקשים, ואנחנו הרבה פעמים, לי לפחות זה קרה, הוא היה תלמיד שמבחינת הציונים שלו לא עמד בתנאי הסף, הוא היה ב3 יחידות מתמטיקה, פיזיקה דורש 5 יחידות מתמטיקה, או 4 לפחות, והוא היה גם נהדר מדי פעם, לא כזה תלמיד שעמד בתנאי הסף. והוא התעקש והתעקש והתעקש, ואני באמת שחשבתי שזה לא לטובתו, שהוא לא צריך עוד איזו חוויה לא טובה בחיים שלו. אבל הוא המשיך והתעקש, ואני, האמת שכבר זהו, אמרתי, טוב, בוא, הוא לא רוצה גם שום דבר אחר, אמרתי, טוב, בוא, אולי נכניס אותו עם התניה. וטוב שעשיתי את זה, כי הוא הצליח בגדול. ואני חושבת שפה ירד לי האסימון לראשונה, שאני לא באמת יודעת הכל. וזה שאני אשת מקצוע ולמדתי, ויש לי גם כל מיני נהלים כאלה ואחרים, לא הופך אותי למי שחושבת הכי נכון, יודעת הכי נכון.
וכמנהלת בית ספר באתי כבר בתודעה אחרת לגמרי, ואמרתי, אוקיי, כשתלמיד מתעקש על משהו, לפעמים גם ההורים שלו מתעקשים, יכול להיות שהם יודעים קצת יותר ממני, עם כל ניסיון החיים שלי, כמורה וכמנהלת בית ספר וכו' וכו'. ופה מהמקום הזה הבנתי שלהגיע להוראה ממקום של ענווה זה משהו שהוא סופר חשוב, כי הרבה פעמים התלמידים הם המורים הכי טובים שלנו, ומהם אפשר ללמוד הכל. ובעיקר אני יודעת היום שלהגיע ממקום של תודעה שלא יודעת הכל, הופך אותי להרבה יותר פתוחה, הרבה יותר גמישה במחשבה, וגם מצליחה לראות דברים שלא ראיתי קודם. זה ככה קצת סיפור מן העבר על ענווה. זה כמו לשים סימן שאלה במקום סימן קריאה, מאחורי הרבה דברים שאנחנו כאילו יודעים. אנחנו יודעים? לא בטוח. אני אספר רגע קצת על שביעות רצון, ואני אגיד שהרבה פעמים בסדנאות, כשאנחנו מנחים, אז אנחנו מדברים על שביעות רצון, ואני מוצאת את עצמי כל פעם מדברת על אבא שלי, שהוא ממש איזה דמות מופת בשבילי לכל מה שקשור בשביעות רצון. אז אני אזכיר שזאת היכולת להיות מרוצה ממי שאני וממה שיש לי, ממי שאנחנו וממה שיש לנו. אז באמת, זה תמיד הפליא אותי בחיים שלי, שיש אצל אבא שלי איזה מין שביעות רצון בסיסית כזאת, שאומר שהכל בסדר, הכל בסדר. יש משבר, נטפל בו, הכל בסדר, שלפעמים בעבודה מאבקי כוח, אוקיי, הכל בסדר. משהו בסיסי לא משתנה ונשאר רגוע ושלב ומסופק. מבחינת אבא שלי, אם אוכלים במסעדת יוקרה, או אם אוכלים סנדוויץ' שוקולד השחר, זה הרי הכל די דומה מבחינתו, הכל בסדר. הוא שבע רצון מזה, הוא שבע רצון מזה. אז כתבתי כאן איזה משהו ממש קטן. לרוץ על הג'בלאות בג'וארה, להיות פצוע מלחמה מאושפז שנה בתל השומר, לאכול לוף במנות קרב, לטייל בג'מייקה, לצפות בהצגה בברודווי, לאכול בפיטר לוגר, הכל בסדר. זה מה שיש עכשיו. אני מרוצה ממי שאני וממה שיש לי. רלוונטי. תודה, גילת. רגע לפני שנפתח את הפאנל, בכל זאת רוצים להזמין אתכם ככה לעוד איזו התנסות בתרגיל קצר, אחד מהכלים שאנחנו כן משתמשים בהם במסגרת התוכנית. אני מניח שוב שחלק מהקהל שנמצא כאן מכיר גם תרגול של מיינדפולנס, זה בכל זאת אנשים שהגיעו דרך מרכז גוף נפש. זה אחד הכלים, אבל ממש ממש לא היחיד. יש בתוכנית כלים כמו חקירה ותרגיל של מסגור מחדש ומסגור מקדים, ואנחנו עושים עבודות עם קלפים ועוד ועוד ועוד. אבל שוב, הרבה מהם זה דברים שאנחנו עושים גם בזוגות או בקבוצות קטנות. תרגול של מה שאנחנו מכנים כהרהור מעמיק, זה כן משהו שחשבנו שאנחנו יכולים לעשות אותו גם כאן ביחד עם כולכם. אז זה יהיה מאוד קצר, אבל אני באמת רגע, אפרופו ראינו כבר קצת, נגענו בתמה, וקצת ככה אני מקווה שיש איזו תחושה מסוימת, גם בעזרתן של דליה וגילת על המעלות עצמן. אז אני רוצה רגע להזמין את כל מי שמתאים לו ולה, להתיישב רגע בכיסא, או איפה שזה לא יהיה שאתם יושבים, או אולי על הרצפה, ולהזדקף. ואם מתאים לכם, אז גם לעצום עיניים, פעולה שנראית טריוויאלית, אבל תתפלו בימים האלה, אפילו הפעולה הזו לא לכולם היא טריוויאלית, אבל אם אפשר, אז באמת בואו נעצום עיניים, ובואו ניקח 3 נשימות עמוקות. ממש נרגיש ככה את בית החזה מתרחב. מפנה מקום ללב, לריאות.
ועוד נשימה אחת עמוקה כזו. יהיו הרבה מילים. ורגע, לאפשר לעצמנו לבוא הביתה. ואולי באמת גם להעביר את תשומת הלב שלנו מהראש אל הלב. היו 4 מעלות שהיו על השקופית קודם: ענווה, סבלנות, שביעות רצון וחדווה. מזמין עכשיו כל אחד ואחת מכם לבחור אחת שמשהו בלב מושך אתכם אליה. לא צריך להבין למה, פשוט כי ככה, עכשיו. ולמשך התרגול הקצרצר שיהיה עכשיו, להיות איתה, עם המעלה הזו שבחרתם. אז בואו באמת נשאל את עצמנו, מהי המעלה הזו שבחרתי? ממש ננסה לראות מה עולה. מה המעלה הזו עבורי כרגע, ממש ממש עכשיו, ברגע הזה. איך זה מרגיש כשהמעלה הזו נוכחת? איך זה מרגיש כשהמעלה הזו נוכחת בי? איך זה מרגיש כשהמעלה הזו נוכחת באחרות או באחרים? איך אחרים אולי מגיבים כלפיי כשהמעלה הזו נוכחת בי? נראה אם זה עוד 2-3 מחזורי נשימה. ניתן לזה מקום. וכשנרגיש שמתאים לנו בעדינות, נוכל לפקוח את העיניים, ונחזור למרחב המשותף שלנו. אוקיי, אז כאן שוב באופן אידיאלי היינו ככה שומעים קצת מה פגשתם ופגשתם, וגם כמובן השיתופים עוזרים לנו מאוד ללמוד אחד מהשנייה, אבל במרחב הזה מקווה שאולי זה גם כן נתן עוד איזה תחושה שהיא באמת קצת יותר דרך החוויה ופחות מהראש. אנחנו עוברים לחלק של המפגש של הפאנל. כיף לראות אתכם גם כאן עכשיו ככה על המסך, ושוב תודה שאתן כאן. אז אני אתחיל אולי מאיזו שאלה לשתיכן. בחרנו בעצם באופן שהוא התחיל כאילו קצת אקראי בהתחלה כשבנינו את סדרת המפגשים, אבל איכשהו באיזה אופן, כמו שזה קורה, זה הרגיש אינטואיטיבית מאוד נכון, ובעצם אנחנו היום עוסקות ועוסקים בתמה הראשונה של התוכנית, של איך אנחנו חושבים. איך זה קשור לחינוך?
אז אני אתחיל ואני אומר שאותי זה לוקח לשני כיוונים. כיוון אחד זה באמת, כאשת חינוך, אני בכלל אנשי חינוך, ככל שאנחנו מבינים את הכוח של המחשבה, אז קל לנו הרבה יותר לקבל את השונות, את הייחודיות של כל ילדה וילד, של כל איש צוות. כל אחד במקום שלו, אנחנו מבינים שלכל אחד יש את הפרשנות שלו למציאות, ולכן ההבנה הזאת מייצרת איזושהי יכולת להבין ולקבל. ואני מבינה שאין אמת אחת. וחשוב שנהיה בהקשבה ונעזור לילדות ולילדים, גם לאנשי הצוות, לפתח את הייחודיות שלהם ללא שיפוטיות. פשוט לראות את האנשים סביבנו כסובייקטים. סובייקטים שלכל אחד יש את העולם שלו. זה כיוון אחד שאני חושבת שכל אשת או איש חינוך מבינים. בסוף כך אנחנו גם נוהגים, אבל עכשיו אנחנו אולי מבינים יותר למה נכון או מאיפה זה מגיע הדבר הזה. הכיוון השני זה איזה זכות ואיזה יכולת אדירה יש לנו כנשות וכאנשי חינוך להשפיע ולעשות טוב. כי העולם כולו, גם של הילדים וגם שלנו, היום יותר מתמיד מלא בגירויים, וזה מזמין לבני הנוער, לילדים, לילדות, הרבה מאוד מצבים של טייס אוטומטי, של תגובה מהירה ללא השהיה. דרך אגב, זה קורה לכולנו, זה קורה לי כמה פעמים ביום. וההבדל זה שילדים עוד צעירים, והמחשבה שלהם עדיין מספיק גמישה לשינויי פרשנות, מה שלנו טיפה יותר קשה, אנחנו צריכים להתאמן הרבה יותר, לאמן את השריר הזה כדי שזה יקרה. ולכן יש לנו הזדמנות אדירה להעניק להם כלי אדיר לחיים. אז אלה שני הכיוונים שאני רואה את הקשר בין התמה הזאת, של איך אנחנו חושבים וחושבות, לחינוך. אני אוסיף את זה אולי דרך השקף של גירוי תגובה. ניב, אתה יכול לשים אותו? כן. שנייה. מקווה שאני יכול, תכף נראה. כמעט, כמעט, כמעט. יופי, הנה. תודה. אז אני אמשיך ככה קצת את הדברים של דליה, ואני אגיד שלכולנו יש דפוסי מחשבות שהם הופכים להיות הטייס האוטומטי שלנו, וממש ממש מקובעים. אז אנחנו הרבה חלקים מהחיים עוברים על טייס אוטומטי. אני חושבת שאצל בני נוער זה קצת פחות מקובע, אבל גם אצלם יש כבר דפוסים שהם דפוסים די קבועים. אז אם תסתכלו רגע על השורה העליונה, אז כתוב לנו שם גירוי, תגובה. זאת אומרת, יש משהו שקורה, מישהו עצבן אותי, מישהו אמר משהו שפירשתי אותו כלעג, מישהי חתכה אותי בכביש, ואז מיד אני מגיבה. אז אני כועסת חזרה, או שאני חותכת אותה חזרה, מצפצפת לה, צופרת וכן הלאה. אז גירוי ומיד התגובה שלו. אחר כך בעצם מה שהתוכנית מאפשרת לנו זה קצת לשים לב יותר, ובעצם לא להגיב מיד. ברגע שמתרחש הגירוי הזה, אז להיות מסוגלים לעצור רגע. אז אני עוצרת רגע, אז אני נושמת, אנחנו קוראים לזה לפעמים רגע של מיינדפולנס, של קשיבות מודעת, ואז אני יכולה כבר להגיב אחרת. זאת אומרת, לנהגת שחתכה אותי, אני יכולה כבר רגע להגיד לעצמי, אולי זה בגלל שכולנו במצב קשה, אולי חושבת על המדינה, על מה שקורה, והיא בכלל לא שמה לב שחתכה אותי, ואז אני כבר לא חייבת להגיב באותו אופן שתיארתי קודם. או בני נוער, שבעצם זה בעצם אחת המטרות המרכזיות של התוכנית מול בני נוער, יכולים ללמוד שלא חייבים להגיב מהאוטומט, שאולי האוטומט פעם
עזר, אבל היום אפשר כבר להגיב אחרת, אפשר פשוט לבחור פרשנות אחרת, פרשנות מיטיבה. ומתוך הפרשנות הזאת, התגובה היא כבר תגובה מודעת. יש לנו כאן אוקיי. יש לנו כאן גם את האפשרות הבאה, שמתייחסת לזה שאחרי שמתרחש גירוי, ואני עוצרת ונושמת וחושבת על זה רגע לפני שאני בוחרת תגובה, אני יכולה להתייחס גם ל-16 המעלות ולראות משם לשאוב אולי רעיונות לתגובה שהיא גם תגובה מודעת וגם תגובה ערכית, תגובה שיש בה אולי יותר סבלנות, אולי תגובה שאני מצליחה להיות שם יותר נדיבה כלפי עצמי או כלפי הזולת, ואז בעצם העצירה משמשת אותי לא רק לבחור תגובה, אלא תגובה שהיא גם ערכית. תודה. טלי, אני רוצה רגע קצת להקשות, זה לא משהו שתכננתי, אבל אפרופו השאלה הקודמת שתחבר אותי, אולי גם ככה לשאלה הבאה, אני מניח שבאמת, יכול להיות שיש פה גם בקהל נשות ואנשי חינוך, ואני מניח שלכולם היה איזה רצון שתהיה הרבה תשומת לב ככה לסובייקטיביות של כל תלמיד ותלמידה. המערכת יכולה לאפשר לנו את הדבר הזה כרגע? זאת אומרת, אנחנו יכולים באמת עם כל העומסים הכל כך גדולים מכל כך הרבה כיוונים והלחצים שמצויים בהם כולם, ועוד עכשיו בתוך מלחמה ובתוך מציאות כזו, יש לנו את האפשרות באמת להיות פנויות ופנויים לסובייקטיביות ככה של התלמידים, ובהמשך לזה אני שואל גם האם ואיך זה קשור לבחירה להכניס את התוכנית לעיר. גלעד, את מתחילה או שאני אתחיל? אני אדבר רגע באופן כללי על למה להכניס את התוכנית לעיר, וגם אני אגיד לך, ניב, שבעצם מה שאתה מתייחס אליו, יש לנו מין buzzwords, יש לנו מלא buzzwords בחינוך, אז בעצם זה פרסונליזציה, כאילו אתה שואל אם באמת אפשר לתת לכל אחד ואחד את המקום שלהם, ואני מאמינה שכן, ולא רק לתלמידים שלנו, אלא לכל באי המערכת. בעיניי זה תפקיד ממש חשוב. אבל אני אגיד רגע אחת הסיבות שמאוד רציתי שהתוכנית תגיע לבני נוער ואחר כך גם למורים, זה שכבר מאז התקופה של הקורונה אני רואה המון מצוקות וסבל של בני נוער, המון בדידות וניכור, ומחסור בקשרים חברתיים, ואולי גם מחסור בכישורים חברתיים, והרבה כעס שהוא לא מנוטע, וכאילו כל מה שחווינו את גיל ההתבגרות שלנו, ועוד, ויותר אירועי אלימות, ויותר אירועים של פגיעה עצמית, שבעצם הבחירה בתוכנית של 16 המעלות, היא מבחינתי, קודם כל פנימה, היא מאפשרת לבני נוער להכיר את עצמם יותר טוב. היא מאפשרת לבני נוער להבין למה לפעמים הם מגיבים באופן שהם מגיבים, ולהבין שזה בחירה, ושזה לא אופן הפעולה היחיד שקיים, שאפשר באמת להגיב גם אחרת. אז כאילו לקחת לתשומת הלב, שאפשר לפרש סיטואציות בכל מיני אופנים ולהגיב ככה. זה כאילו לקחת פנימה. אבל גם אני רואה ערך מאוד גדול בתוכנית בלקחת את זה החוצה. כי כשאנחנו נפגשים בסדנאות, הרבה פעמים עובדים בזוגות או בשלשות, ופתאום נוצרים מפגשים כל כך אינטימיים בין אנשים שלומדים באותה כיתה או בין מורים, שלמרות שנמצאים המון ביחד, לא באמת מכירים אחד את השני לעומק. ואז אני רואה שדרך השיתוף הזה שבני נוער משתפים ברגשות שלהם, ומשתפים במחשבות שלהם ובלבטים שלהם, והם זוכים להקשבה, והם זוכים לכבוד, ולאמפתיה, ובעצם מתפתח שם איזשהו שיח הרבה הרבה יותר עמוק, ופתאום התחושה היא יותר של שייכות, וקצת פחות ניכור, וקצת פחות בדידות, ויותר אמון. אז אני חושבת שיש ערך מאוד גדול לתוכנית, גם בהיבטים האלה. ודבר אחרון שאני אגיד, שהוא גם מאוד חשוב לי
בתוכנית זה השיח הערכי, שבעצם אנחנו כל הזמן מעודדים לדון ולדבר על המעלות, על ערכים שהם ערכים אוניברסליים. אפילו הייתה איזו אמא אחת שעשינו איזה מפגש הורים אחרי סדנה לתלמידים, אז היא אמרה לי, מתי בפעם האחרונה יצא לדבר עם הבת שלי על נדיבות? כי היא סיפרה לה מה היה בתוכנית וכן הלאה, זאת אומרת, באמת יכולת הזאת היא לדבר ערכים, שלי זה מאוד חסר, אני מרגישה שזה חסר לכולנו. אז פה יש משהו שמאוד מזמן את זה, והוא גם מאוד פשוט ונעים, הוא לא כזה בשמיים. תודה. אני לגמרי מצטרפת למה שגילת אומרת, ואני לא אחזור, אבל אני הגעתי לתפקיד הזה לפני שנה, וזה באמת אחרי 5 שנים של חוויות מאוד מורכבות, מציאות מאוד מורכבת, ומה שאני פגשתי זה הרבה ערעור בעין ערכי, בלבול, חוסר ביטחון, חוסר אמון, האור של כולם כל כך דק, הכל כל כך מקפיץ את כולם כל הזמן, והרגשתי שצריך לחזור קצת לבסיס. כל הזמן אנחנו מדברים בחינוך על הרבה מאוד למידה משמעותית, רלוונטיות של מערכת החינוך, הרבה מאוד דברים שהם חשובים. אבל שנייה, רגע, בואו נחזור לבסיס ונאפשר לילדים, להורים, לצוותים, משהו יותר שקט, יותר רגוע. התוכנית הזאת, יש בה 2 דברים מאוד חשובים. אחד, כמו שגילת אמרה, לחזור לבסיס הערכים האוניברסליים, ההומניים, הבסיסיים, לפני שמדברים דמוקרטיה, ליברליות, הרבה מאוד מושגים גדולים, סובלנות. בואו נדבר רגע על הדברים הבסיסיים, על שביעות רצון, על ענווה, על דברים כל כך פשוטים, שנראים לנו ברורים מאליהם, אבל הם לא. זה אחד. הדבר השני, הכלים של התוכנית הם כלים שמאמנים את הילדים לשהייה, את המורים לשהייה, רגע להתחבר בחזרה, להיות בשקט, ללמוד להיות בשקט. זה משהו שלא יודעים לעשות, זה יתחבר אחר כך לכל סוגיית הקשב שידבר עליה, סמארטפונים וכולי, אבל זה הכל מתחיל מפה, מהמקום שלה, קצת למצוא את השקט, וזה מה שהיום אומרים לנו בחדרי מורים, תנו לנו קצת שקט. הילדים אפילו כבר מדברים על זה, יש כל כך הרבה רעש. אז אני חושבת שהתוכנית הזאת מאפשרת מיקוד בערכים, יצירת עוגנים מאוד חזקים, הקניה של כלים, ורק אז אולי תגיע איזושהי פניות ללמידה, לצמיחה. מבחינתי זה צו השעה, לכן גם בחרתי להביא את זה היום. אנחנו בעצם אולי לא דיברנו את זה ממש ככה, אבל ככה מתוך הדברים שלכם עכשיו, אנחנו הגדרנו, השקופית הראשונה של התוכנית מדברת על זה שזו תוכנית בינלאומית לפיתוח חוסן רגשי וחברתי, הסל, ניגע בזה תכף, ולטיפוח של ערכים אוניברסליים וחיים בעלי משמעות. ובעצם יש משהו בדבר הזה, שזה מרכיבים שהם לא באמת מרכיבים שונים. זאת אומרת, יש משהו אפילו באיך שאתן מדברות את זה עכשיו, ובאמת היום יותר מאי פעם, כי עם כל מה שקורה בחברה שלנו, אבל שלחזור לאיזושהי תשתית ערכית, כזו שאולי אנחנו גם יכולות ויכולים להסכים עליה, בהרבה מובנים זה חוסן. זאת אומרת, זה לא שאנחנו נתעסק בחוסן, נתעסק בערכים, אלא שעצם העיסוק בערכים ועצם האפשרות שלנו בכלל להיות באיזושהי תקשורת על בסיס שאנחנו יכולים להסכים עליו באיזה עוגן שכולם יכולים ללכת על אותה אדמה, זה כשלעצמו אולי יכול לתת לנו איזו תחושה קצת אחרת. אני אולי גם ממשיך ככה את העניין הזה, אנחנו כן מצויים בתקופה שהמילה טראומה רווחת בכל מקום. אתן פוגשות את זה במערכות שאתן מצויות בהן היום כבר באיזשהו אופן, ואם כן, אז גם בהקשר הזה,
יש לכם איזה שהן מחשבות, אולי כבר איזשהו ניסיון, איך יש משהו בתוכנית או בכלים שהיא מציעה בשביל לעזור לנו להתמודד עם המציאות הבלתי אפשרית הזו שאנחנו נמצאים בה? אני אגיד שהתחלנו את התוכנית בנתניה לפני 3 שנים, אז אני כבר אספר רגע, תכננתי לספר את זה באיזשהו שלב, שניב, אני לא יודעת אם אתה זוכר, ניב ואני ואתי, המפקחת של חינוך חברתי, באנו לראש מינהל חינוך שלנו בנתניה, אתי דהן, ואמרנו לה, יש לנו תוכנית, והצגנו לה, סיפרנו לה על התוכנית, ואתי ככה מאוד שמחה לשמוע, והזמינה את ניב לדבר עם כל המנהלים, יש לנו מפגש סיירת כזה שכל מנהלי העיר נפגשים, ומשם התחלנו ממש להריץ את התוכנית שלנו לבני נוער וגם ליסודי ה'-ו', ושנה לאחר מכן, באוקטובר, התחלנו להרגיש את הקושי הרב של המורים עם עומסי היתר, עם המצוקות של המלחמה, עם בלבול מאוד מאוד גדול. אני כן אחזור ואני אגיד, ובעיקר תחושה כזאת של עומס יתר, ושל איזשהו סטרס כרוני, וגם חוסר אונים, כזה מה לעשות, איך להתנהג. ואז בנינו תוכנית למורים, שקראנו לה 16 הקווים, אז זה היה נקרא לימים קשים. וכללנו שם הרבה תכנים שקשורים לטראומה, קודם כל המקום הזה של לזהות, ולהבין למה הילדים מתנהגים כמו שהם מתנהגים, למה הילדים הפרטיים שלי מתנהגים ככה, בני המשפחה, למה אני מתנהגת באופן כזה ואחר. והרגשנו שזה הוביל לשיח מאוד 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 עמוק. אז גם זה היה לגבי לדעת לזהות או לפרש את מה שאנחנו רואים בזווית הזאת, וגם באמת פרקטיקה, מה אנחנו יכולים לעשות, איזה שיח אנחנו יכולים לקיים, איך אנחנו יכולים להיות יותר סבלנים, יותר קשובים, וגם לעצמנו וגם אחד לשני, ואחד לשני זה, שוב, זה לכל באי בית הספר. אז מהמקום הזה אנחנו הגענו להרבה מאוד חדרי מורים, לסדרה של משהו כמו 4 או 5 מפגשים, שאני חושבת שהביאו הרבה מאוד תועלת, וזכינו להרבה הכרת תודה על המקום הזה. דליה דיברה קודם על שקט, על המקום הזה שפשוט אפשרנו את השיח, את השיתוף, גם את התחושות הקשות שיש לכולנו. תודה, גילת. טלי, אני עובר אלייך רגע. בפברואר זה היה הכנס שלכם, אני חושב, בזה שראש העיר הכריז איזו הכרזה, מוציאים את הסמארטפונים, בהצלחה לכם. מוציאים את הסמארטפונים מבתי הספר וכולי. מהפכת הקשב, נדמה לי, קראתם לזה. את רוצה להגיד על זה משהו, ואיך זה קשור למה שאנחנו מקווים לעשות גם עם התוכנית? לגמרי. קודם כל, לכנס הזה קראנו שעת קשב, וראש העיר לחלוטין, אני הרמתי לו והוא הרים לי. שנינו ככה פתחנו מרחב אחד לשנייה, אז לגמרי זה קשור. באמת ההכרזה של ראש העיר להוצאת הסמארטפונים מבתי הספר כחלק מהחזרת הקשב, לחלוטין מתחברת ל-16 המעלות, כי כולנו יודעים וחווים את זה גם על עצמנו, גם עם הילדים שלנו, חלקנו כבר עם הנכדים שלנו, ובטח ובטח בתוך מוסדות החינוך, כמה הסמארטפונים הם גזלני קשב הכי גדולים של התקופה הזו. אני לא יודעת כמה אנשים יושבים פה, ותוך כדי לא יכולים להיפרד במבט מהדבר הזה שעומד לידם, שאולי אנחנו מפסידים כרגע משהו, כי משהו קורה שם, ואין לנו שליטה על מה שקורה שם, וזה קורה לכולנו, בואו. ובאמת הדבר הזה פוגע ביכולת הריכוז שלנו, הנוכחות שלנו, המיקוד, וגם
יש קשר, ויש הרבה מחקרים שמראים שיש קשר בין הקיטוב הכל כך גדול שקורה היום בחברה שלנו, לבין הדבר הזה שנקרא סמארטפון, שכל הזמן דוחף לנו דברים, מכיר אותנו, ואנחנו נורא מרוצים מזה שהוא יודע ומכיר לנו, ובסוף שולח אותנו בדיוק למקומות שאנחנו רגילים להיות בהם, ויוצר לנו קיטוב במקומות האלה. אז התוכנית הזאת היא לחלוטין, גם בכלים שלה, מקנה כלים לחיזוק הקשב, ממקדת בערכים, ומאפשרת לנו להתבונן פנימה וגם החוצה ולהסתכל על הסביבה שלנו. עכשיו, אם הסמארטפונים ימשיכו להיות בתוך בתי הספר, לא תהיה פניות ולא יהיה מרחב לעשות את הדבר הזה. כלומר, כדי לבנות קשב ולעסוק בערכים, צריך לפנות מרחב לקשב, ולכן הקשר הוא ברור לחלוטין, וזה בדיוק מה שמערכת החינוך שלנו צריכה היום, להיות בהקשבה לעצמנו, לסביבה שלנו. אני תמיד מספרת שכשאני נכנסת היום מבקרת בתיכונים, בעיר תל אביב יפו יש הרבה כאלה, עוד לא הספקתי בשנה את כל מעל 100 בתי ספר שיש, אבל בתיכונים כשאני נכנסת, אני לפעמים בשוק מהשקט בהפסקה, כי כשאני הייתי מנהלת בית ספר היה רעש, לפעמים הייתי אומרת די, אני צריכה קצת שקט, ואני מתגעגעת לרעש הזה, כי אתה נכנס וכולם יושבים עם הסמארטפונים בהפסקה, מתקשרים אחד עם השני דרך הסמארטפון, הם שכחו לתקשר, הם לא יודעים, המיומנות הזאת של תקשורת כבר לא ממש נמצאת שם, ולכן מהמקום הזה זה מאוד מאוד, זה שריר שאנחנו חייבים לחזק אותו ולאמן אותו. אני זוכרת את זה כל בוקר, ואני אשמח אם עכשיו ככה ביחד נאמן את השריר הזה ממש לאיזה 2 דקות, נרגיש את השקט הזה שכולנו מייחלים לו, אמנם ערב, לילה, אבל אני מקווה שלא נרדם, נעשה את זה קצר מספיק. אז אני מזמינה את כולנו, מי שמרגיש בנוח, לשבת ככה בנינוחות, לסגור עיניים, להרגיש ככה את כל השרירים הרפואיים, ולדמיין את עצמנו, יושבים לנו על גדת נהר, במקום יבש ונוח, ואנחנו צופים בנהר, רק צופים. אז מה אתם רואים? אולי מים זורמים? אולי קצף? אולי עלים צפים? קחו לכם כמה שניות וצפו בנהר. בזמנכם, כשמרגישים בנוח, אתם יכולים לפקוח את העיניים, לחזור לכאן ועכשיו. אז זה באמת איזשהו דימוי שנקרא דימוי הנהר. הנהר מדומה לתודעה שלנו, ואנחנו משתמשים בו כדי לחדד ולהסביר את מושג ההתבוננות, תשומת הלב, מה זה להיות במיינדפולנס. ובאמת המיינדפולנס, כמו שאני כבר אמר, הוא אחד מהכלים שאנחנו מלמדים ומאמנים בתוכנית הזאת, והוא מאפשר לנו להיות נוכחים ברגע הזה, ללא שיפוטיות, פשוט להיות ערים
ובמודעות למה שקורה לנו ומה שקורה בסביבתנו. ובואו נתאר לעצמנו שילדות וילדים בגיל הרך בבתי הספר פותחים את הבוקר ככה, או אפילו באמצע היום, בכמה דקות של שקט, עם יכולת קצת להשקיט את התודעה. אז זה ככה מה שאני מאחלת שיקרה, ושנלמד את הילדים והילדות והצוותים שלנו ואת עצמנו קצת ללמוד, לשהות ולהתחבר פנימה, איך אני אומרת, לצאת לדייט עם עצמנו. תודה. זה לא טריוויאלי, זה באמת משהו שצריך ללמוד אותו, אני לא בטוח שאנחנו מספיק מבינים שזה באמת סקיל כזה, זה קישור שצריך ללמוד ולאמן אותו. אני מסתכל על הזמן, וכן הייתי רוצה שנשאיר לנו ככה זמן גם לחלקים הפרקטיים, וגם אולי לאנשים יש כמה שאלות. אז אולי שאלה אחרונה אלייך, גילת, לפני שניגש רגע גם לפרקטיקה, בעצם בעולם כבר די בשנים מדברים על הסל, זה נהיה די בונטון גם במערכת הישראלית אני חושב, אבל אולי למי שפחות מתחום החינוך ונמצאים כאן במפגש, שנקרא social emotional learning, הלמידה הרגשית חברתית, וכבר לא מעט שנים גם כן בעולם, אני לא יודע אם כל כך בארץ, בעצם יש יותר ויותר דיבור על זה שצריך להוסיף שם איזה אי נוספת, ולהפוך את זה מסל לסיל, ושזה יהיה social, emotional, ethical learning. את יכולה להגיד ככה מהניסיון שלך, מה את חושבת, והאם ולמה זה רלוונטי? קודם כל, אני ממש מברכת על הכניסה של הסל למערכת החינוך. אני עוקבת אחרי זה כבר כמה שנים בהתלהבות רבה. אני חושבת שזה נכון וראוי, ומאפשר לנו להתייחס ללמידה במובן הרבה יותר רחב מאשר למידה רק של תחום תוכן כזה או אחר, ולמידה רגשית את עצמנו, ולמידה חברתית, את הזולת, את האנשים שסובבים אותי, זה כישורים כל כך חשובים לכל החיים. אז אני מאוד מתלהבת מהתוכניות של הסל. אני כן יודעת להגיד היום שלא כל כך פשוט להטמיע אותן. הרעיון נכון, אבל אנחנו מדברים כאן על כמה עשרות מיומנויות, ולא כל כך פשוט לרכוש מיומנויות. במיוחד כשהן מורכבות, שיקול דעת, באמת איזושהי חשיבה אתית, מעורבות, איזושהי אחריות על הסביבה ולא רק עליי, ועוד כהנה וכהנה. אז זה לא פשוט, נורא חשוב לתרגל את זה. זה מקסים לדבר ולהגיד, בואו נעשה את זה, בואו נאמץ לעצמנו מיומנות כזו או אחרת, אבל צריך ממש ממש לתרגל. אז כבר מהמקום הזה אני חושבת שהתוכנית של 16 המעלות מתלבשת על זה יופי, ובאמת התוספת של האי הנוסף, של האתיקל, של הלמידה הרגשית חברתית אתית או מוסרית, באמת משלימה את התמונה, ומאפשרת לנו, אני לא אחזור על כל הדברים שאמרתי קודם, אבל באמת מאפשרת לנו להכיר את עצמנו פנימה, לרכוש הרבה מיומנויות חברתיות, ולסגל לעצמנו, או לעצב לעצמנו עולם ערכי מאוד רחב, ובעצם יותר מדויק. אני יכולה יותר להגיד מהם הערכים המרכזיים המובילים שלי. אני יכולה יותר להגיד איפה נמצאות השאיפות שלי בהקשר של הערכים, ואיפה אני נמצאת היום, ומה אני צריכה לעשות כדי לפסוע את הצעדים האלה מכאן לשם. אז כן, אני חושבת שסל וסיל מטרות מאוד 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 חשובות של החינוך, ומאוד מקדמות אותנו. אוקיי, אז בואו ניגש ככה, שעה 9:15, ניגש קצת לפרקטיקה, אם יש אנשים שרוצים ככה לשמוע גם על זה, ואולי לשאול שאלות. אז
קודם כל מילה, כאמור, התוכנית מוכרת בגפן, שוב, לנשות ואנשי החינוך שכאן, גמישות פדגוגית ניהולית, וצריך אולי מילה, התוכנית בארגון הבינלאומי נקראת The 16 Guidelines, כשהיא רק הגיעה לארץ, תרגמנו אותה as is ל-16 הקווים המנחים, בינתיים ככה היא עוד מופיעה בגפן, כי עוד לא עשינו שם את השינוי, אז אם מישהו ירצה לחפש אותה שם, אז שתדעו, זה תוכנית מספר 10,438, בסדר? אנחנו כמובן, כל מי שירצו, אנחנו נמצא דרכים לתקשר איתכם את מה שצריך. אתם יכולות אולי קצת לספר, ואני אתחיל איתך גילה, כי באמת כחלוצה, איך בעצם, אם יש פה אנשים שהיו רוצים להכניס את זה בעצם למערכת, לעיר, לבתי הספר, לקבוצות שונות, לילדים, למורים, להורים, את יכולה להגיד בעצם מה היו המהלכים שעשית, ואז אולי נשמע גם קצת מדליה, ואז נפתח את זה, אני חושב, לכולם בזמן כן, תודה. אני חושבת שהתואר חלוציות מתאים לעיר כעיר, ולא רק לי באופן אישי, כי ככה הזכרתי קודם את עידן, ראש מינהל החינוך שלנו, שהייתה ממש שותפה מרכזית, ומהרגע הראשון אמרה, אוקיי, יש פה משהו טוב, יש כאן משהו שכדאי לנו לבחון אותו. ובעצם זאת השנה השלישית שהתוכנית משולבת בבתי ספר בנתניה. אני אגיד שיש בעצם שתי תוכניות, אחת היא תוכנית של 7 מפגשים לבני נוער, לילדים ביסודי בה' ו', שיש לנו מנחים שהוכשרו ומעבירים את התוכנית הזאת, מעבירים אותה בקוש, 2 מנחים לקבוצה, ואני ניסיתי לעשות איזה חשבון שעשינו, אני חושבת, יותר מ-50 קבוצות כבר, אולי אפילו הרבה יותר. ובעצם המוצר במרכאות השני זה התוכנית שתיארתי קודם למורים, שאנחנו נכנסים בה לחדרי מורים, וגם שם ההתנסויות הן מאוד מאוד חיוביות. אז בעצם אחרי שפנינו לראש המינהל והיא ככה התלהבה והזמינה את ניב לחשוף את התוכנית בפני כל המנהלים, התחיל איזשהו רישום, וכן אני אגיד שאחרי השנה הראשונה אנחנו גם דאגנו להציג איזשהו סוג של תוצרים ולהביא כמה מנהלות מאוד מאוד נלהבות שסיפרו את הניסיון האישי שלהן בתוכנית, וכמה מורים שצפו והיו לאורך המפגשים, ואני חושבת שהחוות דעת הכי משמעותיות זה מהתלמידים, שאנחנו אמנם אוספים אותם מיד בסוף המפגש האחרון, ולפעמים מסקרן אותי לערוך סוף סוף מחקר שיבחון מה הם חושבים גם אחרי חצי שנה ושנה, אבל עוד לא הגענו לזה ונגיע. אבל בגדול אני חושבת שבעצם לפחות בנתניה זה קצת עבר מפה לאוזן, מנהלים המליצו למנהלים, ואלו שכבר התנסו רצו בשנה שלאחר מכן שוב. אני אומר שניב, אתה הנחית גם עם עוד מנחה קבוצה של הורים, שזאת הייתה הצלחה מאוד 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 מעניינת, ועוד אנחנו כל הזמן פתוחים לעוד הצעות ועוד מסגרות בחינוך. תודה, גילת. דליה, את רוצה כמה מילים ככה? כי אני רק בתחילת הדרך, אני שמחה שגילת חובה חוויות טובות, אז אני יודעת שאני כנראה במסע הנכון. אנחנו התחלנו בעיקר עם מנהלי האגפים, קודם כל לגייס את הארגון פנימה, מנהלי האגפים, עובדים בארגון, שמסיימים סדנאות ומבקשים עוד, שאני מבחינתי זאת אמירה. יש לנו כבר בתי ספר שביקשו להכניס את זה, והנהגת ההורים שלנו, העירונית, הולכת להתחיל את זה. שבעיניי זה דבר מאוד חשוב, כי ברגע שגם ההורים חווים את זה ורואים את הערך, והמורים חווים את זה, מנהלי בתי ספר דרך ההנהלות שלהם והארגון, אני חושבת שהרבה יותר קל יהיה להביא את זה גם לתלמידים. אני מצפה שזה יקרה בכל המערכת, אני חושבת שיש לזה ערך אדיר, ואני שמחה להזדמנות. המטרה מבחינתי זה שכמה שיותר אנשים בתוך המערכת ילכו להנחיה ויהפכו למנחים. כלומר, אני ממש מעודדת, כמו שאני עשיתי עכשיו, בחודשים האחרונים,
פשוט שהידע יישאר אצלנו, שמנהלים ומנהלות וחדרי מורים יוכלו להעביר את זה בעצמם, שלא נהיה תלויים בשום גוף חיצוני, שהידע יישאר בתוך המערכת, זאת המטרה מבחינתי, וזהו, אני מאחלת לעצמי ולכולנו בהצלחה. שנקרא הצלחתך, הצלחתנו וכולי. בסדר, אז תודה רבה לשתיכן. נראה לי שאנחנו נעצור כאן ונפתח. אם יש שאלות, אפשר פשוט או לכתוב לנו בצ'אט, או לצאת מהם, להוציא את עצמכם ממיוט, אני חושב. עכשיו כבר רן או אריאל, אפשר לתת אפשר לצאת. Yes, תודה. אז אם יש מישהו, אז פשוט תפתחו את המיקרופון ותדברו איתנו. שאלה, אבל אני אשמח להגיד משהו. שאני לא מתחום החינוך, אני מתחום הרווחה, מעבודה סוציאלית, ואתם ממש עושות חשק לעבור לחינוך. זה נשמע תוכנית באמת מדהימה, ואיזה זכות, באמת. תודה. תודה. תודה לך. הייתה לנו שאלה בצ'אט, הספקת לראות אותה, ניב? אפשר להביא את זה גם לרווחה. מי אמרה? אני, תגידו רק אז אנה, אהלן, אני רק אומרת שאפשר וכדאי מאוד להביא את זה גם למחלקות הרווחה. בתור מישהי בהחלט. שמכירה את האוסיות, אני חושבת שזה ייתן הרבה כוחות. בהחלט, זו בהחלט הכוונה, ושוב, בית ספר הוא בעצם אבן שואבת לקהילה כולה, אז בהחלט יש כל מיני תוכניות, יש גם תוכניות נוספות שפיתחנו באיך להנגיש ככה את הכלים של התוכנית באמת לאוכלוסיות שהן אוכלוסיות גם פגיעות יותר, אז תודה על האמירה הזו, זה בהחלט בשאיפות שלנו. איך מציעים את זה אם אני רוצה להעביר את זה לבתי ספר בחריש? איך בעצם פותחים את זה? אז כמו שאמרת, קודם כל אולי גם נבקש מאריאל, מנהלת התפעול שלנו שכאן, אז אם תוכלי להכניס לצ'אט גם את קבוצת הוואטסאפ שאפשר יהיה לתקשר איתנו, וגם את המייל של האדמין, וגם את מספר התוכנית בגפן, זה מספר תוכנית 10438 כמו שאמרתי. תכף נראה, יש פה עוד כמה שאלות באמת. ואולי אם רוצים להכניס את זה ברמת עיר, אז אפשר להיפגש איתנו. נערך גם מבחינת מנחים, ונראה יותר מקרוב מה צריך, מה נכון לכם. כן, יש פה מישהו שכתב בצ'אט שישמח לשמוע על הפרקטיקה, איך זה מיושם הלכה למעשה בבתי הספר, בדגש על תיכונים. אם יש בתי ספר שעובדים מספר שנים בתוכנית ויש תוצאות, אני מקווה שמה שגילת סיפרה זה ענה על השאלה הזו, אני לא יודע מתי נכתבה. האם אפשר ללמוד זאת ללימודי תעודה? עוד לא ממש, אנחנו על זה רוצים להכניס את זה ככה גם באמת לפסגה, אני מקווה מאוד שנעשה את זה בתקופה הקרובה, זה על הפרק, וגם אולי אגב לאקדמיה. אבל כן נגיד שלמי שמסיים את 4 שלבי הלמידה, אז בהחלט יש אפשר לקבל תעודת מנחה אחרי שלומדים את כל השלבים. זה מתחיל מ-level 1. עשינו פעם חשבון שזה משהו כמו 7 או 8 חודשים, אני כבר לא זוכרת. אבל כן, אז יש תעודת מנחה, ואפשר דרך בית חולמים להנחות. נכון. ועוד כמה שאלות ננסה לענות עליהן מהר. מאיזה גיל זה מתחיל? מלידה ועד מוות בעיקרון, אבל התוכנית עבדנו איתה עד עכשיו מכיתה ד' ועד י"ב בעצם, זה הניסיון שצברנו, אנחנו שוב ככל שנוכל להעמיק את הדברים הזה, למה לא לפני? הלוואי, ממש הלוואי, אנחנו פשוט מתוך הצניעות וההכרה במגבלות שלנו עצמנו, זה דורש עוד ועוד כישורים וצריך לעשות את ההתאמות הנדרשות, אנחנו עובדים על זה, אנחנו בהחלט חושבים שזה יהיה נכון וראוי ונשמח מאוד לעשות את זה, זה לוקח זמן פשוט של להכשיר את עצמנו לדבר הזה. ספר שניתן לרכוש, כן, יש באתר של הארגון הבינלאומי, שוב, Foundation for Developing Compassion and Wisdom, זה באנגלית, אנחנו משדרגים עכשיו גם את האתר שלנו בעברית ובערבית, ויהיה אפשר לרכוש אותו בעצם אונליין גם דרך האתר, באתר של עמותת בית חולמים.
למה לצפות בהמשך המפגשים? כמו שאמרתי ככה קודם בסדרה, אנחנו בעצם כל מפגש עכשיו, יש עכשיו עוד 2 מפגשים בשבועיים הקרובים, ברביעי הבא וברביעי שאחריו באותה שעה. המפגש הבא יעסוק ב-16 המעלות בעצם בעסקים, לראות איך מכניסים את הדבר הזה גם למגזר העסקי, גם לשם בהחלט אפשר להכניס את התוכנית וגם לדבר בשפה שמתאימה למגזר העסקי, בשפה של מנהיגות ודברים אחרים. אחר כך זה יהיה ברפואה, שתבוא בעצם לדבר איתנו גם כן דוקטור נויה שילה, שהיא רופאה פנימאית בחירה בשיבא, והקימה את מרפאת השבים של החטופים ששבו מעזה, אז אנחנו נתייחס לזה שם, ואז שבועיים אחר כך יהיה מפגש עם דוקטור עודד ארבל ועם נחי אלון, שיעסוק בעצם בבריאות הנפש ובקהילה, כי גם שם יש כל מיני מודלים שפיתחנו. עוד שאלות שפספסתי, איך התוכנית עובדת בפועל ומה עושה המנחה? שוב, הסדנה, כמו שאמרנו, יש בעצם 4 שלבים של התוכנית, שלב 1, 2, 3, אין לנו עכשיו את הזמן להיכנס לעומק למה קורה בכל אחד מהם, ואז הכשרת מנחים למי שמתאימים, ובעצם המנחים כבר מקבלים תעודה שהם יכולים ללמד את התוכנית על כל הכלים שלה, היא מאוד מאוד מובנית, יש ממש ככה מין טיימליין של הדבר הזה, של הארגון הבינלאומי, שגם אותו כמובן תרגמנו, ומצגות שהתאמנו אותם כבר, וישנם בעברית, ואנחנו כמובן מכשירים את האנשים ללמד את כל מה שצריך, גם מבחינת התכנים וגם מבחינת הכלים והפרקטיקות. שאלה? האם יש בתי ספר מאתגרים לנוער? שואל תומר מעירוני י"א בתל אביב-יפו. אז תודה תומר שעלית. רוצה לענות לו? אני לא יכולה לענות לו כי אני לא התנסיתי, אבל אני חושבת ככה אינטואיטיבית, שדווקא עם החבר'ה האלה זה עובד יותר טוב. אני אומרת את זה מניסיוני כמאמנת שעבדה עם תוכניות כאלה עם נוער בסיכון, איתם זה עובד אפילו הרבה יותר טוב, עם פחות ציניות, הם מאוד אוהבים לעסוק בנושאים האלה. אני ככה אינטואיטיבית מרגישה שדווקא שם זה יכול להצליח הרבה יותר, אבל גילת אולי תוכל להגיד אם יש באמת התנסות עם בית ספר או כיתות מיוחדות מאתגרות יותר. אפשר שאלה? עוד שנייה אני רק אתייחס, אז אני אומר שכרגע אין לנו ניסיון לגבי נוער בסיכון, ככה או אחרת, וזו באמת שאלה שמטרידה אותי, אני חושבת על זה הרבה. אז יכול להיות שצריך יהיה לנסות את המודל הקיים, מקסימום לעשות לו התאמות, כשנבין יותר מה באמת הייחודיות. ומישהי רצתה לשאול שאלה. כן, רציתי קודם להגיד שמאוד התרשמתי, גם מהתוכנית וגם מכל אחד מכם. עסקתי בסדנאות ניהול ברחבי הארץ, ברוך השם. השאלה שלי היא האם יש התאמה גם לערכים יהודיים. לדוגמה, היום קיבלתי יום 600 עת לחבק, זה היה הרב שרלו, ברשימה של מי הם האנשים, מהמשפחה ועד פצועים וכולנו, כן? והרב קוק, אני רק קוראת עכשיו על מה הייתה האהבה שלו לבריות, אז השאלה שלי, האם יש מחשבה או ניסיון גם לעשות התאמה לערכים האוניברסליים שהרבה מהם באים גם מהיהדות? רציתי לדעת. תודה רבה על השאלה. ניב, אתה תשיב? בואי, מוזמנת. זה כאילו שאלה מוזמנת, אז אני ממש מודה לך, כי כן, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לנו, ובאמת יש כל כך הרבה הלימה והתאמה בין ערכים שאנחנו קוראים להם ערכים אוניברסליים, לבין ערכים מרכזיים ביהדות, וגם תוך כדי זה שתרגמנו את התוכנית לעברית, כבר התחלנו להתאים, לשים איזה שהם דגשים, בואי נגיד, אבל זה כל הזמן במחשבה, וזה כל הזמן בעשייה שלנו, ובהחלט כן, זה
הייתי אומרת שיש כאן איזושהי השלמה מאוד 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 יפה וממש מתבקשת. תודה רבה אז על תודה הכל. לך. תודה לכן, אני מסתכל על הזמן וזמננו תם, אנחנו מאוד מאוד מקפידות ומקפידים גם על לוחות הזמנים ככה במסגרת העשייה שלנו. אז שוב, גילת, דליה, תודה רבה על כל מה שאתן עושות בכלל, לא רק במסגרת הזו של התוכנית, זה כל כך חשוב תמיד, ובטח בימים האלה. תודה רבה לכם, לכולכם שבאתם להיות איתנו ולשמוע. ניב, זאת הזדמנות גם תשתדלו להגיד כולם. לך תודה רבה, כי בלעדיך שום דבר מזה לא היה קורה. אז המון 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 תודה, ומלוא הערכה. תודה לכולכם. להתראות. תודה. בשורות תודה. טובות. תודה רבה, להתראות. בשורות טובות. להתראות. אמן.